בשיעור הקודם, הרב דיבר איתנו על אותו תלמיד שמתקשה. קודם כל שעשו להתייאש, שאותו אחד שנולד עם כלים סתומים, לא יגיד שאין לו סיכוי. לא יגיד שהוא גם ככה נראה איך שנראה, ולא יצא ממנו כלום. זה דיבור שיהיה צערה. אסור להתרשל. בכל אדם יש פוטנציאל גדול. והאמת, דבריו של רבנו כאן, הם דברי הרמב״ם. הרמב״ם כתב, על יאמר אדם יפשי להיות כמשה. אי אפשר להיות כמו משה רבנו. יפשי ויפשי. אפשר ואפשר. אלא תלוי בעמל וביגיעה. מי לנו גדול? מרבי עקיבא. רבי עקיבא היה אביהם של כל התנאים. עליו היא התעלה. לא היה לו זכות אבות. כלל, אבא שלו היה גוי שהחליט להתגייר, גר צדק. להתגייר יוסף הגר. לצד כל חבריו, שבותיהם היו קדושי עליון, היו נשיאים, היו אבות בתי דין, היו ענקי הרוח, היו מנהיגי הדור. אבא שלו היה גר צדק פשוט. הוא לא נולד כישרוני, כפי שמוכח בגמרא, במדרש, בזוהר. נולד עם כלים סתומים מאוד. עד שאמר הבנים שחקו מים. כמו שהמים שחקו את האבן, ובסוף האבן שינתה צורה, הטיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה של המים. המים קדחו אפילו בסלע. ככה גם התורה שנקראת מים, תקדח ותחדור לליבי, שהיה ליבו כלב האבן, אדום וסתום. אבל מאלפי חזרות, מאמץ מעל הטבע, בסוף נבקע הסלע. אבל בוא נחשוב מה קרה אחרי שנבקע הסלע. מה קרה אחרי שנפתחו לרבי עקיבא שערי תורה? עלה וניתה לה אלף ידות מעל כל בני דורו. יקר בן אדוני המוותה לחסידיו. יקר בן השם בעקיבא. למה רבי עקיבא יקר בן השם? הוא התחיל מהמקום היותר נמוך שיכול להיות בעולם. במדרש נחלק הוא לאיזה מדרגה הגיע רבי עקיבא. יש אומרים שהמדרגה הכי גבוהה בלימוד תורה זה מדרגה של משה רבנו, שהוא למעשה קיבל אישור על פי הגבורה, והוא למעשה נותן לתורה ונקרא את התורה על שמו, זכרו תורת משה עבדי. ועקיבא עבר את המדרגה של משה רבנו בתורה. יש אומרים שעבר אותה בתשע שורות, יש אומרים בשמונה עשר שורות, שמונה עשר מדרגות, שם תשע. אבל עד כדי כך עלה גבוה. ראית שאין אחד שאין לו סיכוי. אני סיפרתי גם על החזון איש, שגם הוא נולד סתום. אבל היא גופה, בגלל שהוא ניצל את הכוח והתמדה עצומה. לכן זה הדרך בכל דור. לכן זה המקום שלנו כהורים, ופעמים גם כמחנכים, לחזק ליבם של אותם בנים, אותם ילדים, אותם תלמידים, אותם נערים, מעוטי כישרונות, שכישרון שלהם לא כל כך חרוץ. אותם כאלה שכישרון שלהם לא כל כך חרוץ. לא להגיד, שמה, הוא לא מכונן, אין סיכוי, לא יצא ממנו כלום. אל תגיד ככה. אני עשיתי סתם בדיקה של עצמי. רוב הכישרונים עוברים את שנות הלימוד, עוברים את השנים של הישיבה, אולי מתחתנים, מגיעים לכולל, עוד איזה שלב, הם מיד נשאבים החוצה, והכישרון משחק להם, ומטעה אותם, מבלבל אותם, והם נשאבים למקומות לא בהכרח הכל כך רצויים. ראיתי הרבה כישרונים, שאם אנחנו נפה כישרון, גם אף בדין קטן עליו.
מצפים אחד ראיתי אותו מסדר מדפים בסופר, ואחד אחר נהג משאית, ואתה היית ככה, ואתה היית ככה, ואחד הייטק עם מחשבים. טוב, הייטק טוב, אבל אתה יכול להיות אף בדין, למה תעשה הייטק? אתה יכול לשבת ולדון דין אמת לעמיתו. אתה יכול לטפל בעם ישראל. אתה יכול להניג את הבנים של השם בחמלה רבה, לעשות שלום בין איש לאשתו, לדון דין אמת לעמיתו, להיות שותף לקדוש ברוך הוא מעשה שמיים וארץ. כתוב אותו האדם יוצא בחברה של כל מיני טיפוסים וצורות, ואתה תמה על כך. מידך אותם שהיו אפס כישרונות, עמל והגיע מעל כל הגבולות. מה קרה איתם? הם לא נפלו. המיעוט כישרונות שאמר עליהם להיות תמיד תמיד נמוכי רוח, אף פעם לא נכשלו בגאווה, שילך של עצמה אבון קשה, ומאוס בעיני השם. אז אתם רואים אותם אנשים מעוטי כוח, מעוטי יכולת, הם לא נכשלו אף פעם באבון הנורא של הגאווה, תמיד הכנה איתם מנת חלקם. בשביל זה שהכנה איתם מנת חלקם, שרת השכינה במעשה ידיהם. ולכן אשר האדם שמכוון גם את הילדים, מכוון גם את הבנים, התלמידים היקרים. לפעמים במסגרת של הישיבה, שקומים מבצעים, קומים תחרויות. יש אחד רואה תחרות, קופץ ראשון, הוא מבסוט, אתגר טוב. יש אחד עדין נפש, רק תחרות, הוא כבר נסגר, כבר מתקפל. לא צריך לקנות בהם כוחות נפש. להגיד לו שתי דברים לזכור כל החיים. א', לא עליך המלאכה לגמור. אבל אי אתה בן חורין, ניבאת לי ממנה. אתה תעשה את המותה עליך. אתה תעשה את המקסימום שאתה מסוגל. הקדוש ברוך הוא יעשה את השאר. אני הייתי בחור צעיר. ושמעתי מפי קודשו של אבא, האהוב, מופת הדור, ביורם מיכאל אברג'ה, זכרו לטוב, את המעשה הבא. וערב לי מאוד. אז אני אספר לכם. היה מלך אחד שהיה מאוד מאוד חכם. והיה מנהיג אמיתי. מנהיג, הוא לא נעשה מנהיג, הוא נולד מנהיג. מישהו ראש אמיתי, הוא נולד ראש. איפה אתה רואה את ההבדל? מי שנעשה עם החיים ראש, הוא יושב כל היום על כיסא והסתובב. כיסא משרדי והסתובב, כמו שסניק. כל הזמן הסתובב, מצד לצד. מלא רוח, מלא דיבורים, אפס עשייה. מי שנולד ראש, הוא לא יפסיק רגע אחד לעבוד. אף פעם לא תפס למקום שלו. המקום שלו בא אחריו, לא... הוא לא דואג ממנו. אין בו שום רוח, הוא כולו עשייה. כולו עשייה. הוא כל הזמן בעשייה. הוא לא נח רגע. אנשים שלא יודעים לנוח. כשהוא רואה בן אדם, הוא כבר קולט שש צעדים. מה הקושי שלו, ולמה הוא בא, ואיך אפשר לעזור לו, איך אפשר להקיע עליו. הוא קולט מיד מיד. מהדלת, מהשפיץ של אף שבה, אין אשר אמרו לו, הוא כבר מבין תשע דברים שעוד לא הקלת בכלל. הוא כבר אחריהם. לפני שניגש, לפני שאמרו מה השם, לפני שלחץ ליד, הוא חי את העולם. הוא חי את האנשים. היה מלך מאוד גדול. חכם מאוד, מנהיג, מנהיג אמיתי. ו... המלך הזה היה מאוד אהוב, היה מאוד מאוד מורך, הריצו אותו עד השמיים. יום אחד, המלך קרא לאדריכל אחד, אדריכל גדול, מהנדס ערים. הוא אומר, תבנה לי בבקשה מגדל, מגדל ענק, 1,000 קומות. תעשה חדר מדרגות שיכולים בו זמנית לעלות 1,000 איש.
משהו ענק. סטדיון קטן עליו. הוא מול 1,000 קומות גובה. 1,000 קומות. בקומה האלף, תעשה לשכה ענקית מפוארת שמשקיפה על כל המדינה. תן לי מקום האלף מצלמות על כל המדינה. איזה אתגר. שמור בתא עמד, ישב, תכנן, הצליח. 3-4 שנים עמד מגדל, גובה מסחר, אף אחד לא עוד את הסוף שלו. גם השמיים לא הגבול. חדר מדרגות ענק, ענק, ענק. יצא המלך במבצע, אמר, יש כאן חדר מדרגות. הייתה מעלית עם מפתח, מפתח היה רק למלך. אמר המלך, התושב הראשון שהגיע למעלה, מקבל ממני 100 מיליון דולר בזמן, צ'ק. ומקבל ככה, ומקבל ככה, ראית לחץ עליהום על המדרגות. מאות אלפי תושבים עטים על, על המדרגות. עולים, עולים, עולים. תורה נהירה כמו יציאת מצרים. שמולים 5, 10, 20, 30, 50 קומות. תשמע, נשברו להם הרעה, חוזרים. עולים, מתלהבות, חוזרים מפורקים. אחד הגדיל לעשות, הגיע 80 קומות. תסתכל, 80 קומות, מה אתה מדבר? 920, איפה זה? חזר. אחד הגיע 100 קומות, 101, 130, 150, 200. עולים אלפים, חוזרים. תנועה המולה. אחד, אמר, איפה, מה אני בחיי לראות את המלך? מי אני בכלל לראות את המלך? מה אני בכלל לראות את המלך? אבל מה? יש לי רעיון. אני כל כך אוהב את המלך, אני בכלל לא רוצה להיות הראשון. בכלל תהיה את ה-200. העיקר שנזכה לראות את המלך, אולי נזכה גם ללחוץ לו יד. אולי, אני לא יודע בכלל, אבל אולי יש סיכוי, זה 1 מיליון שגם יותר לי, ויותר לי לנשק לו את היד. זה עצמו השכר שלי. מה אני צריך יותר מזה? אז הוא הלך, לקח תרמיל, שם תפילין, וציצית, וסידור, וכמה פירות, וכמה לחמים, וכמה דברים לדרך, ויצא לדרך. תיגב, יש לו 10-12 קומות, יושב בצד, מוציא מהתרמיל שלו תפוח, מברך עץ, אוכל אותו, כוס מים, נפשות, יאללה עוד 15, עוד 20 קומות, עוד פעם יושב, מוציא בננה, מברך אדמה, כוס מים, יאללה נפשות, ממשיך הלאה. והוא עולה, הוא רואה תופעה מעניינת. אלפים מתחילים את המדרגות, אבל במקביל אלפים חוזרים. כישו. הוא אמר, שמע, עוד פעם, אני לא מתיימר להיות עם אף אחד. הגיע ל-100, פחות אנשים כבר. ב-200 הרבה פחות. הגיע ל-300 פחות. הגיע ל-400, כבר בכלל לא רואה אנשים. פה ושם הוא רואה איזה דמות, איזה צורה. 401, 420, 450, 480, 90, 500. 500 הוא כבר היה הראשון. פתאום משהו מעניין. הוא שם רגל, הוא רק שם רגל, על המדרגה הראשונה של 501, פתאום בום! הוא עף. הוא עף! אף כמו טיל באוויר, פחות מ-10 שניות, הוא צונח ורואה 1,000. מה מתברר? אף אחד בעולם לא ידע את זה, זולת המלך והארכיטקט. במדרגה הראשונה של קומה 501,
היה קפיץ, שהיה מכוון, שהראשון שישים רגל על המדרגה הזאת, הקפיץ משתחרר, ובעשר שניות הוא מביא אותו לקומה אלף. אז בפועל כמו עלה? 500. אבל במציאות כמו עלה? 1,000. אז אמר רבא שלנו, רב יורם עליו, שם תשים זה בדיוק הנקודה. אם היה אומר המלך, רגע, אז הוא באמת גם הגיע ראשון למלך, אז הוא גם קיבל את כל המתנות. אז אמר רבא ככה, תשים לב, מה קרה לאדם הזה? הוא בכלל לא יצא מנקודה של תחרות. הוא אומר, אם אני צריך לקבל את זה, זה שלי, אם זה לא שלי, זה לא שלי. אמר בן עזאי, במקומך יושיבוך, משוכה ייתנו לך, אין אדם נוגע מוכן לחבורה, אפילו כמלא נימה. זה בכלל לא שלי, אבל אני כל כך אוהב את המלך, ואני קרבת אלוהים לי טוב. אמרו לאותו בחור ישיבה שנולד, בלי הרבה כישרונות, אתה לא אמור להתחרות עם אף אחד. אתה רואה בגלל שאלף, גם המלך הציב לעולם אלף. בפועל האתגר היה על 500. אם היה אומר 500, אז רוב הפוינטה הייתה הולכת. הרבה אנשים היו משיגים. הוא הציג את זה 1,000, כי באמת זה 1,000. אם תעלה באמת 1,000 קומות לך קיצור דרך, זה קרוב מדי שמיים. גם בשמיים, יש מושג מתנות, יש הרבה מתנות. כתוב בפסוק, כי אדוני ייתן חוכמה. אבל אתה רוצה לזכות למתנות, אל תצפה למתנות. אתה תעשית המוטל עליך. אתה תמסור את הנפש, לגדל שמו, לרומם שמו, להאדיר שמו, לנשא שמו. תעשה שם שמיים. התורה הגמרא שלך, המשנה שלך, הלכה, תחזור אליה עשרות פעמים. תהדק אותה. אמר פעם ראש ישיבה אחד, לנכד שלו. אתה רוצה לזכות, לזכור את כל התורה. אתה רוצה לזכות לאהבת תורה באמת. אתה רוצה לזכות, לזכור את המסכת שאתה עוסק בה. תחזור הכל דף 10 פעמים, תגרוס אותו 10 פעמים, אפילו כמותוקי. אחרי 10 פעמים תרגיש את הדף ירושה לך מאבותיך. זה כוח, זה קניין. תתמיד ככה, מתוך ההתמדה פתאום תראה קיצורי דרך. כל מיני קיצורי דרך שאתה לא מצפה להם. ואני בתומי אלך. וזה כוח של בן תורה. אז כאן, אנחנו למעשה חתמנו נקודה מאוד עמוקה, בלי נדר בשיעור הבא, אנחנו נראה את הדברים האלו בפנים. וגם אתה בן יקיר, זה בלי נדר בשיעור הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אם לא אדוני לעולם, אמן ואמן.